מה קורה? ברוכים הבאים לאינפרנט. היום אני מתחיל את הפרק מעל הנדר כי אני רוצה לבנות פה חוות אוגלינים. אז יאללה, בואו נתחיל. כרגע יש לי חווה של פרות, אבל זה הרבה עבודה. צריך לגדל חיטה, להאכיל את הפרות, לחכות שהם יגדלו, להרוג אותם, ואז לעשות את זה שוב ושוב ושוב ושוב, וכבר אין לי כוח לזה. אז במקום זה אני רוצה חוות אוגלינים שתביא גם כן אוכל ואור בכמויות גדולות, ואני כולה צריך להיות AFK בשביל זה. אוקיי, אז בואו נתחיל לבנות את החווה, היא ממש ממש פשוטה ואני מראה איך לבנות אותה, אם גם אתם תרצו לבנות. וזה מה שצריך בשבילה, זה וקצת לבה, ואני בונה עם איירון כי יש לי מלא איירון, אני לא משתמש בזה בכלל. אז אלה יהיו הבלוקים שאני אבנה איתם את החווה, אבל אתם יכולים להשתמש באיזה בלוק שבא לכם. עכשיו בשביל שהחווה הזאת תעבוד אני צריך להיות בביום שנקראת Crimson Forest. זה הביום האדומה הזאת עם העצים האדומים, ואם אני לוחץ על F3 אז בצד שמאל כתוב Crimson Forest. אוקיי, עכשיו בוא נתחיל פה מהתיבות, נעשה פה נראה לי 5 תיבות גדולות, נעשה ככה, כזה דבר, עוד תיבה ועוד אחת. זה קשה לקפוץ ולחוץ על שיפט ממש מהר, זהו סיימתי. עכשיו צריך לחבר פה אופרים לתיבות האלה, נחבר פה לצד הזה ולצד הזה ולצד הזה ולצד הזה ולצד הזה. מעולה. עכשיו בוא נראה אם אני שם פה משהו. שם פה אייטמים, אז זה אמור ללכת ככה עד לתיבה שהכי למטה, לתיבה התחתונה. מצוין. זהו, זה כל האחסון שאני צריך. עכשיו בוא נלך פה למאחורה, ובעצם את האופר הזה העליון אני לא צריך, ואני צריך לשים רק אופרים ככה שילכו לתיבה העליונה. צריך לעשות שורה ממש ממש ארוכה, וזאת הולכת להיות החווה בעצם. עכשיו ככל שאני שם יותר אופרים, ככה מן הסתם ייווצרו יותר אוגלינים ואז אני אקבל יותר לוט. אז אתם יכולים לעשות אותה באיזה אורך שאתם רוצים. אוקיי, זאת נראית לי חווה מספיק ארוכה. זה נראה לי מספיק טוב. עכשיו בוא נראה כשזה באמת עובד, נשים פה איזה אייטם באופר האחרון וגם פה. ונראה שזה מגיע עד לתיבה. נראה שהכל בסדר, זה בטח ייקח לזה כמה שניות. הנה שני האייטמים הגיעו, מעולה, אז זה עובד. עכשיו צריך לשים פה 3 בלוקים ליד האופר הזה, ולשבור את הבלוק התחתון, ואז לבנות את זה ככה לאורך כל המסלול, לאורך כל האופרים. ואחרי זה לעשות בדיוק את אותו דבר גם בצד שני. יפה מאוד, עכשיו זה נראה משהו כזה. מין שתי חומות ארוכות כאלה. עכשיו אני צריך לעשות את זה ברוחב של 5 בלוקים, של 5 בלוקים. בואו נראה, זה 1, 2, 3, 4, 5. יפה, עכשיו נעשה את זה ככה עד לשמה. והנה כבר מתחילים להיווצר פה קצת. ואחרי זה נעשה את זה גם בצד שני, נעשה עוד משטח כזה גדול. מצוין, עכשיו יש פה 2 משטחים גדולים, שכל רוחב שלהם הוא 5 בלוקים. עכשיו אני צריך לעשות פה, לשים פה מלא טראפדורס ברווחים האלה. ואז ברגע שהאוגלינים יווצרו פה, הם יחשבו שהם יכולים ללכת לכאן, ואז הם יפלו פה לאופרים. ואז פה איפה שהאופרים נמצאים אני אשים מלא לבה. ואז הם יפלו וימותו בלבה. אוי רק, בוא נשים את הטראפדורס האלה בצד הנכון. צריך ככה, ואז לסגור אותם. מצוין. עכשיו בוא נעשה את זה גם כן לכל האורך. מצוין, סיימתי לשים פה את כל הטראפדורס. עכשיו אני לא יודע אם שמתם לב, אבל מקודם היו פה גם אוגלינים וגם פיגלינים. עכשיו אני לא רוצה את הפיגלינים, אין לי מה לעשות איתם. אז בשביל שלא יהיו פה פיגלינים, אני צריך לשים פה מלא לפידים. לאורך כל המסלול הזה. עכשיו יהיה פה ממש אור, הכל יהיה ממש מואר, ויהיה פה נראה לי ה-light level, האור בצד שמאל יהיה לפחות 12. נכון? כן, הנה זה 12, זה 13 וזה 14. ואז זה אומר שלא ייווצרו פה פיגלינים. יפה, סיימתי לשים פה את כל הלפידים, ואני עוד מעט מסיים לבנות את החווה. עכשיו, ברגע שייווצרו פה כל האוגלינים, צריך לגרום להם איכשהו לרוץ לפה, לתוך האופרים. וכדי לעשות את זה, צריך פשוט לשבור פה את הבלוק של הפינה. ואז לשים פה בלוק של אדמה
על זה לשים פטריה כחולה כזאת, ועל זה גדר. מה שזה עושה, האוגלינים בעצם מפחדים מהפטריה הכחולה משום מה. לא יודע למה. אז ברגע שהם נוצרים, הם פשוט רואים את הפטריה, ואז הם בורחים לפה. ואז הם נופלים לכאן, והם לא יכולים לעשות כלום, כי תהיה פה מלא לבה. יפה, אז עכשיו כל 5 בלוקים צריך לשבור ולהחליף בפטריה כחולה כזאת. אז בואו נעשה את זה, 1, 2, 3, 4, 5. שים פה אדמה, פטריה וגדר. עכשיו עוד 1, 2, 3, 4, 5. אדמה, פטריה, גדר. ככה עד הסוף. זהו, מעולה, סיימתי עם זה. עכשיו כל מה שנשאר לעשות זה לסגור פה את הקצה, ואז לשים לבה מעל האופרים. בואו נסגור, נעשה פה 1, 2, נשים על זה סלאבים שלא ייווצרו פה למעלה רק. מצוין, עכשיו צריך לשים פה לבה על הכל, ואז בסוף לשים גם עמוד כזה בצד שני, כדי שלא תשפר שם לבה בקצה. יאללה, אז בואו נתחיל, נשים פה לבה ופה לבה. הנה, זה כבר עובד. נשים פה ופה, זה לא חייב להיות מדויק, העיקר שיהיה לבה על כל האופרים. רק צריך בזהירות לא ליפול לשם. אוקיי, עכשיו אני אבנה פה את העמוד הזה, רק מעל התיבות צריך לשים זכוכית או משהו, כדי שיהיה אפשר לפתוח את התיבה העליונה. עכשיו בואו נעשה פה 1, 2 כזה, ואז גם פה נשים 2 סלאבים למעלה. מעולה. נראה לי צריך פה רק עוד 2 דליים של לבה, ואני חושב שזהו. זה מגיע עד לקצה. כן, יש. יפה, עכשיו כל זה לבה, וזהו, החווה מוכנה. עכשיו הדבר האחרון שנשאר זה בסך הכל לעמוד פה בערך באמצע של החווה, לעשות מגדל כזה עד למעלה ולבנות פלטת AFK. וזהו. זהו, מעולה, הגעתי לבילד לימיט, אני לא יכול לבנות יותר. אז בוא נשבור את הבלוק הזה ונחליף את זה באיזה מנורה. יופי, עכשיו נשים פה זכוכיות. זה כזה פלטה נחמדה. לא יודע למה, אני לא אוהב לעשות פלטות מרובות. אני אוהב שזה כזה סוג של יהלום. זהו, מעולה, זאת הפלטה. עכשיו אמורים להיווצר שם. הנה, כבר נוצרים שם כמה אוגלינים. אז הם הולכים ונשרפים בלבה, זה מעולה. לפעמים הם עוברים גם מצד לצד ואז חוזרים, אבל לא נורא, זה לא קריטי. הנה, בוא נראה אותו, הנה הוא עבר מצד לצד, ואז אחרי זה הם עוברים. וואו, יש פה כל כך הרבה פתאום. וואו, יש פה איזה 20 בבת אחת. רק נוריד את העמוד הזה פה באמצע כי זה לא יפה. יפה, אז עכשיו החווה מוכנה. עכשיו נהיה פה כמה דקות AFK ונראה כמה דברים נקבל. אוקיי, אני עומד פה כבר 5 דקות. עכשיו בואו נרד למטה ונראה כמה דברים קיבלתי. וואי. בואו נבדוק. בואו נראה. וואו. זה מוגזם. יש פה מספיק אוכל לשנתיים נראה לי. זה כולה מ5 דקות שהייתי שם למעלה. מצוין. וואלה, אם אני אהיה שם שעה נראה לי אני מעלה כמעט את כל התיבות. וואי וואי. זה מטורף לגמרי. יש פה כמה זה? 8, 9, 10, 11, 12, 12 וחצי סטאקים. וואי וואי. אני שווה ביותר. וזאת גם אחת החוות שהכי קל לבנות. זה מה שטוב בזה. אוקיי, עכשיו אני רוצה לעבור מהחוות אוגלינים לחווה יותר מסובכת, שזאת החוות ריידים. בניתי אותה מקודם ביחד עם יוני, הגיל וויזארד, וזה לקח לנו משהו כמו 4-5 שעות, אבל זה לגמרי היה שווה את זה, ואני מוסיף את המדריך בתיאור הסרטון. עכשיו אני רוצה להסביר טיפה על החווה הזאת, ואחרי זה נפעיל אותה ונראה איך היא עובדת. אז אם אתם כבר מכירים את החווה הזאת, או שזה לא כל כך מעניין אתכם לשמוע איך היא עובדת, אתם יכולים לדלג טיפה קדימה. אוקיי, אז דבר ראשון צריך למצוא אאוטפוסט, ואז להרוג פילג'ר שיש לו באנר, ואז מקבלים את האפקט של הבד אומן. עכשיו אני לא רואה אף פילג'ר עם באנר, אז נעשה את זה אחר כך. עכשיו ברגע שמקבלים את הבד אומן, צריך לחזור לחווה ולהפעיל אותה. כדי לעשות את זה צריך ללחוץ פה על הידית הזאת, כי היא כרגע החווה הכבויה, ואז צריך לעלות למעלה וצריך לשבור פה את הרסטון הזה ולהחזיר אותו, ממש מהר.
ואז זה מפעיל את החווה. אוקיי, ברגע שהחווה דולקת, צריך פשוט להתקדם קדימה עד לפרשר פלייט, ואז הפיסטונים האלה ידחפו אותי עד לטראפדור. ואחרי כמה שניות הטראפדור תיפתח, ואני פול עד למטה. עד למים שם. עכשיו ממש למטה, בתחתית של החווה, מתחת לבלוקים האלה, יש וילג'ר. וכרגע אני ממש רחוק ממנו, אבל ברגע שאני נופל עד למטה, אז אני מתקרב לווילג'ר והוא קולט אותי, ואז זה מפעיל את הרייד. ואחרי זה אני ישר חוזר למעלה במעלית מים הזאת. אני חוזר עד לפה. ברגע שאני מגיע למעלה מתחיל הרייד, ובגלל שהכל פה זכוכיות וסלאבים והכל מסביב מים, אז המפלצות נוצרות רק למעלה. ואז הן נופלות פה בצינור הזה, ואני עומד פה על הטראפדור, ואני הורג אותם דרך הפיקסל הזה, כאן. ובמהלך הרייד נוצרים פה גם כן פילג'רים עם בנרים. אז ברגע שאני הורג אותם, אני מקבל שוב את האפקט של הבדומן. ואחרי כמה שניות הטראפדורס הזאת נפתחת, אני נופל שוב למטה והכל מתחיל שוב. ואז עוד פעם זה עושה רייד ועוד רייד ועוד רייד ועוד רייד. וכדי להפסיק את הריידים צריך פשוט לבוא לפה למטה. זה קשה. ואז צריך לשתות חלב. בשביל זה יש פה פרה. עכשיו אני רוצה לתת לכם כמה טיפים אם אתם רוצים לבנות את החווה הזאת בעצמכם. אוקיי, אז טיפ ראשון, אתם צריכים חרב ממש חזקה. אתם צריכים שיהיה לכם שרפנס וסוויפינג אג'. אחרת נופלים פה איבוקרים, ואם אתם לא הורגים אותם ממש מהר, אז נוצרים מלא וקסים. ואז הווקסים יוכלו להרוג אתכם. וזה לא כיף בכלל. הטיפ השני קשור למים פה למעלה. אתם רואים יש פה מים? אז אני אעלה פה רגע ואני אסביר לכם מלמעלה, זה יותר קל. כל המפלצות נוצרות פה למעלה, ואז הן נופלות לכאן, למים, והמים לוקחים אותם עד לפה, לצינור הזה. עכשיו במדריך הוא שם את המים בבלוק הראשון, ואז מה שקורה, המפלצות שנוצרות פה בצד הזה, הן נוצרות כאן, והמים לא חזקים מספיק, ואז הם נתקעים בגדר הזאת. אז פשוט תעלו את המים בלוק אחד למעלה. ואז הזרם של המים מספיק חזק, וגם המפלצות שנוצרות בקצה הזה, יכולות ללכת עד לצינור. והם לא נתקעות פה בגדר. עוד טיפ קטן, זה מומלץ לשים פה ביקון בחווה הזאת, עם regeneration ו-strength. ואם אתם בונים את החווה הזאת בשרת, אז ברגע שאתם מפעילים אותה, עדיף שיהיה פה רק מישהו אחד באזור, ולא כמה אנשים. כי מקודם היינו פה כמה אנשים, ונוצרו מלא וקסים, וזה היה בלגן וטירוף. אז עדיף שיהיה רק מישהו אחד בחווה, שיהיה פה, יהרוג אותם, את כל המפלצות, וזהו. יחסוך לכם הרבה בלגן. זהו, אלה היו כל ההסברים והטיפים, אני מקווה שלא שכחתי שום דבר, ועכשיו בוא נלך לאוטפוסט ונתחיל רייד. טוב, בוא נחפש פה חבר כזה עם באנר. בוא נראה, לכל אלה אין באנר. אולי פה יש מישהו עם באנר? הנה, יש פה מישהו עם באנר, יש פה מישהו עם באנר, יש. מעולה. איפה הוא? יש, הנה, קיבלתי את האפקט. מעולה, עכשיו אני צריך לחזור להחווה. אל תראו עליי, אל תראו עליי, אל תראו עליי, אל תראו עליי. יש, יופי. הוא עבר לפה. הוא בשוק הזה, מה זה המקום הזה? שניים עברו. מעולה, חזרתי לחווה, עכשיו בוא נפעיל אותה, נלחץ פה על הידית. נעלה פה למעלה, צריך לשבור את זה ולשים, ללחוץ מהר. מעולה, הנה עכשיו זה מתחיל לעבוד. ננמיך טיפה את הסאונד רק. עכשיו צריך להיצמד לפה. זה דוחף אותי, מעולה. עכשיו ברגע שהטראפדור תיפתח פה, אני פה למטה, ואז הרייד יתחיל. הנה הטראפדור נפתחה, מעולה, נופל עד למטה, הנה הווילג'ר קלט אותי, והרייד מתחיל, מעולה. עכשיו אני עולה מהר למעלה, ואז כל המפלצות ייווצרו שם על הפלטה העליונה. הנה עכשיו הם אמורים לרדת כל רגע. הנה. יש. מעולה, צריך להרוג אותם מהר, שלא יבצעו פה וקסים. וואי, זאת פשוט חווה מטורפת. זהו, זה הכל? נראה לי כי זה היה רייד רמה 1. עכשיו, כן, הנה, עכשיו זה רמה 5. עכשיו זה אמור להיות הרבה יותר מטורף. הנה אני נופל שוב למטה, נקבל עוד פעם רייד ואז יתחיל. הנה הם נופלים, מעולה, נהרוג את כולם.
עכשיו צריכים להיות הרבה יותר מפלצות. כן, כבר יש הרבה יותר. בוא נהרוג אותה מהר, מהר מהר. יופי. צריך לשמוע אותה. זהו. נראה לי הרגתי את כולם. קיבלתי שוב בדומן? כן, קיבלתי שוב. מעולה, עכשיו זה אינסופי כזה. הנה, עוד פעם נפלתי ועוד פעם יש רייד, מעולה. מעולה, נראה לי נעשה עוד איזה רייד אחד ככה לסיום, ואז נראה כמה דברים נקבל. מפרק את כולם, מפרק את כולם, יש. זה כל כך משוגע. אשכרה, מישהו חשב לבנות את החווה הזאת. מישהו המציא את זה, כאילו. זה גאון. נראה לי שזהו. בואו נסתובב. יצא מפה. שתי חלב. שלא יתחיל עוד רייד. נראה לי שזהו. נכון, אין פה עוד אנשים. אין עוד מפלצות. שם למעלה אני לא יודע. בואו נכבה את החווה רגע. נכבה פה את הטיימר. מעולה. זהו, עכשיו בואו נלך לישון פה. ואז נראה כמה דברים קיבלנו. אוקיי, בואו נרד למטה. אני מקווה שאתם מוכנים לזה. בואו נראה, עשינו פה מערכת מיון כזאת נחמדה. מקבלים טיפה גן פאודר, זה טוב. יש קצת רדסטון וכאלה גלוסטון וסוכר, כי זה מכל המחשפות שנוצרות פה. יש גם מיין של הכביש, כל מיני ראשים. איזה ראשים זה? וינדיקיידור. מעולה, נשים פה. יש פה כל הראשים של האיבוקרים, פילג'רים. מקבלים מזה אחלה אמרלד. יש גם ראשים של מחשפות, אבל זה סופר נדיר. מקבלים קצת בקבוקים ריקים, מעולה. מקבלים מזה גם מקלות ובאנרים. יש פה כבר כל כך הרבה באנרים, אין מה לעשות עם זה. ופה אלה כל האייטמים שאי אפשר לעשות איתם סטאקים. יש פה טונות של טוטמים, מקבלים מזה גם שיקויים, מקבלים סאדלים, מה זה כל הגרזנים וקרוסבואו. התחלתי טיפה למיין אותם, לסדר אותם, אבל בכללי זה נראה ככה, משהו מבולגן כזה מאוד, משהו כזה. מקבלים כל כך הרבה דברים מהחווה הזאת, זה פשוט משוגע. הנה, זה, כל זה מבולגן, אז נראה לי כל מה שעשינו עכשיו בכמה דקות האלה זה מילת התיבה הזאת. זהו, סיימתי למיין את זה, זה פשוט משוגע. זאת באמת אחת החוות הכי מטורפות שבניתי. זה פשוט אדיר. היה שווה את זה. עכשיו אני רוצה לעבור מהחוות ריידים לחווה הרבה יותר פשוטה, שזאת החוות קריפרים. אוקיי, אז בהתחלה החווה הזאת הייתה חוות מפלצות. היו נוצרים פה כל מיני מפלצות, היה זומבים, סקלטונים, עכבישים וקריפרים. אבל שיניתי אותה שיהיו פה רק קריפרים. עכשיו אני רוצה להסביר מה עשיתי פה. אז בואו נעלה למעלה רגע. לא, כמעט. טוב, נשתמש בעוד זיקוק. אוקיי, אז אני אהיה פה בינתיים למעלה על הפלטת AFK הזאת, ואני אסביר עם המשתמש של המצלמה. כי עכשיו אני בספקטייטור מוד, ויהיה לי הרבה יותר קל להראות החווה. וגם אני לא רוצה שקריפרים יפוצצו אותי, כי זה כבר קרה מקודם. אז עכשיו בואו ניכנס לחווה, ואפשר לראות שנוצרים פה כמה קריפרים. טיפה חשוך. אוקיי, שברתי פה טיפה בלוקים, רק כדי שיהיה קצת תור, ואני אוכל להסביר על החווה יותר בקלות. אז היה פה רק פלטות כאלה, רק משטחים, ואז היו נוצרים פה מלא מפלצות. עכשיו שמתי פה קרפט כאלה בכל שלושה בלוקים, ואז זה מונע מהכבישים להיווצר פה. כי הכבישים צריכים רווח של 3 על 3 בשביל להיווצר. ועכשיו בגלל שאני שם כל שלושה בלוקים קרפט, אז זה מונע מהם להיווצר. אז ככה בעצם נפטרים מכל הכבישים, ומה שעוד עשיתי זה שמתי פה טראפדורס בכל התקרה. עכשיו הקריפרים הם טיפונת יותר נמוכים מהזומבים והסקלטונים.
אז הזומבים והסקלטונים לא יכולים להיווצר פה, אבל קריפרים כן. ואז נוצרים פה רק קריפרים. אתם רואים, לא נוצרים פה בכלל סקלטונים, זומבים והכבישים. אז זה הרבה הרבה יותר טוב. אני מקבל מזה מלא גן פאודר. כאילו אני לא מקבל מזה כזה הרבה גן פאודר, אבל יש לי כבר שתי תיבות מלאות בזיקוקים. אז זה מספיק לי ממש. זה הרבה יותר טוב ממה שזה היה קודם. כי אני לא צריך תכלס את כל העצמות ושאר הדברים. והבשר של הזומבים. את כל זה אני לא צריך באמת. צריך רק זיקוקים. הנה כבר יש פה 50. ופה עוד 37. אז זה ממש מגניב שיש שכבות שלוקחות איזה 4-5 שעות לבנות אותם. ויש שכבות שלוקח 5 דקות. פשוט לשים פה טיפה קרפט וטראפדורס וזהו, זה מוכן. טוב, אז זה הכל הפעם. עשיתי גם חוות טוגלינים, גם חוות ריידים וגם חוות קריפרים בפרק אחד. מטורף לגמרי. זהו, אני מקווה שנהנתם ונמשיך בפעם הבאה. יאללה ביי.